הקצה של הקצה. הביתה, הביתה, מגלים אדירים חקרת, את הנשם בכמעט שפעת, עוד לא עוד, מגלים אדירים חקרת, זה דבר גדול שלא ניתן בו. משה קרוב, בלב החושכות פועם הצער שלו, מתוך חלום שחור, יש לאן לחזור. יש מיתר ויש גג ויש יין, אמהות זולגות עדיין. הביתה, הביתה יש הכאב קורע בבשר, ובלילות אתה עומד ושם.